שלום, אני נועה. ברוכים הבאים לתוכנית הקיפולי נייר שלי. אז היום נלמד לקפל מצלמה. אז עוד המצלמה ותגידו צ'יז. זהו, צילמה. בסוף הסרטון גם לכם תהיה מצלמה כזאת וגם יש הפתעה גדולה. ובסוף הסרטון אני אגיד לכם מה ההפתעה. אז קחו דפים כי מתחילים. ביי. איך מכינים מצלמה באוריגמי. לוקחים דף אוריגמי, הופכים לצד הלבן ומקפלים קודקוד לקודקוד למשולש. ואז נקפל קודקוד למשולש קטן יותר. ואז נקפל ואז נפתח את הקיפולים. נקפל את כל הקודקודים לנקודת האמצע. נקפל את הקודקוד לנקודה. אנחנו עושים עכשיו את קיפול הפיקניק. את כל הקודקודים לאמצע מקפלים. נסובב ושוב את הקודקוד לנקודת האמצע. ואת הקודקוד לנקודת האמצע. ושוב את הקודקוד לנקודת האמצע. הופכים צד ושוב כל הקודקודים לאמצע מקפלים. קיפול הפיקניק. למה קיפול הפיקניק? כי כאילו כאן המקום שהם עושים פיקניק והקודקודים הולכים לעשות פיקניק. עכשיו נקפל נהפוך צד ושוב את כל הקודקודים לאמצע מקפלים. נהפוך צד ולא נעשה שוב את קיפול הפיקניק, אל תדאגו. אנחנו כאן יש לנו כיסים. נכניס אצבע לכיס אחד וגם בצד השני. ואז נחזיק בקודקוד ונקפל את זה. שוב, גם כאן נכניס אצבעות. ניקח בקודקוד ונקפל. נהפוך צד ונפתח את כל המשולשים. אנחנו לא פותחים לחלק הלבן, אנחנו פותחים לחלק החום בצבע. נהפוך צד והפעם נעשה קיפול אחר. אנחנו פותחים את המשולשים האלה והופכים צד. וכאן יש לנו מעוין, אבל אנחנו כל כאן לוחצים וזה מתרומם למעלה. גם כאן תופסים בקודקודים כאן למעלה וגם כאן ונמער אותם. שוב תופסים, מורחים ומקפלים. עכשיו נעביר את המשולשים לכאן. נעביר עוד קצת ונקפל את הקודקוד שמאחורה על המשולש. גם כאן את הקודקוד על המשולש. וזהו, סיימנו. עכשיו אתם הופכים צד. כאן יש לכם נקודת פגישה ואתם לוחצים עליה ובום, מצלם. ומה ההפתעה הבאה?
ההפתעה בה שאתם יכולים להוציא ממנה תמונות. איך עושים את זה? אתם אחרי שצילמתם, אתם יכולים לפתוח כאן ולצייר תמונות, ואז להוציא של שמש, כדור, הכל. וזה המצלמה, ומקווה שאהבת את הסרטון, ותהנו ואני רוצה שתרשמו לערוץ, תתנו לייק ותפעילו את הפעמון, זה מאוד עוזר לי לקדם את הסרטונים, וביי בינתיים, ניפגש בסרטונים הבאים.